לבוא עשה במיימי, קוראים לה מהגרים, ויצא לראות את הסדרה, ולירון עשה קטע מדהים. ספר לי על זה. בלי לעשות ספוילר. אוקיי, מהגרים זה סדרה על ישראלים שהיו מסובכים בפשע בישראל, עלו למיימי והתחילו לחיות את החיים שם, ופיתחו את כל הקטע של הפשע. סליחה, אני מעשן. סורי. זה אפטר פארטי, אז זה לא רשמי הרעיון. ולירון שיחק שם עם מנשה נוי, הוא שיחק שם אחד העבריינים. אני אשחק בסיגרה, סליחה. ומנשה נוי שיחק עם לירון הכרתי אותו במיימי, ואני לא מכיר שחקנים ישראלים, כי אני חי פה המון שנים, ולירון דיד. עשה עבודה מאוד מאוד מעניינת בתור שחקן, והתחלתי לעקוב אחרי לירון, העבודה שלו, לראות סרטים בסדרות, it's a gifted talent in Israel, you know? I'm going I want to shake your hand. I want to shake your hand. You did such a great deal. No, thank you. אתה בעצמך יש לך לוק של שחקן, אתה שחקן? אני שחקנית. תציג את עצמך. שיציג את עצמו, רגע. רגע, תציג אותו. הוא שחקן מעולה, הוא משחק פה עם שיער קצוץ, אז הוא לא נראה ממש דומה למשהו עכשיו, והוא פשוט קול motherfucker כזה, שאתה מפחד ממנו, כאילו אתה נרתע, אתה רוצה ככה ללכת איזה צעד אחורה, ובחיים הוא מקסים ומתוק וחמוד, אז זה דבר מדהים. כל המשקיעים באזור, שתדעו, לירון הוא תותח על, ואם אתם רוצים להשקיע בפיצ'ר שלי שהוא גם טוב. אני לא רק שחקן, הפקתי את הסרט של המאפיה הישראלית בניו יורק, שקוראים לו איש אחרון עומד, ואנחנו בדרכים לעשות את זה, אבל לירון עכשיו ישתתף בסרט, קוראים לו סני אנד ריירי, זה dramatic feature עם כל מיני שחקנים מאוד מפורסמים, ולירון שחק איטלקי. מה אתה אומר? מעולה. זה רק עכשיו רקמתם את המזימה הזאת? הרגע. הוא ידע את זה, קצת לפני, כן, הוא ידע את זה, כן. נחמד הרגע, כאילו, זה נשמע כזה, כאילו, כן. זה על הספאט. כן, on the spot. It can't be better than that, that's acting, you know, natural. לירון הוא very natural. אוקיי, בוא נעשה סדר. מתי הסרט עם שון יוצא? שון עכשיו הוא בקולנוע, אני חושב. עכשיו ברגעים אלה הוא בקולנוע, רוצו. עכשיו, אני חושב שגם פה, כן. כן. רוצו ותקנו כרטיסים, כי הוא אומר שזה טוב, אני סומכת עליו. ומתי מה שאתם תצלמו יצא? אנחנו מצלמים את זה בג'ולי 7 עכשיו, ואנחנו נהיה על הסט פה בלוס אנג'לס, וכנראה הוא יעשה עוד סרט ספרדי, הוא ישחק ספרדי, ומשם נזוז קדימה. אבל אני אגיד לכם עוד משהו, אנחנו מוציאים את הסרט של המאפיה הישראלית בארץ, הוא יצא עוד 3 חודשים לערוץ 8, ערוץ 8 יש לכם? ערוץ 8, ותראו אותו, אתם תהנו ממנו. אנחנו מפיקים את הסרט שנה הבאה, זה הולך להיות פיצ'ר, עם, לא רוצה להגיד שחקנים, אבל זה הולך להיות בעברית ובאנגלית. And it's a good story, just watch it. Hey, my name is Emilio Rosso and you watching What's New LA. Thank you.